בואו איתי להמלצות הכי שוות מסקרה לפורים. דבר ראשון ניקח סל קנייה. ובואו נתחיל. נתחיל בדבר הראשון והכי חשוב, האקססוריז והמדבקות. סקרה כל שנה מביאים דברים חדשים והרבה יותר טרנדי. אני אהבתי את הבמבי הזה, הוא מיוחד. אני לוקחת גם את המדבקות האלה שאני מציירת איתם בעצם במבי על הפנים. שימו לב איזה דברים מאלפים. זאת העמדה שמשמשת אותי לכל תחפושת כמעט בפורים, אז אני כל שנה עושה ריפיל. דבר ראשון, נצנצים. אני לוקחת כסוף, תכלת וכחול. וכמובן איך אפשר בלי הצלליות הקרמיות. אני לוקחת גם מלא נצנצים שלא יהיה לי חסר. לוקחת גם כל מיני משקפיים. גרביונים זה תמיד עוזר לי לתחפושות. ספרי חדש כזה עם נצנצים לשיער ולגוף. הנה רויטל תעשה לכם פה ניסיון. בואו נראה. עכשיו נראה לכם את הזר. גם לשיער וגם לגוף. וואו. לקחתי מברשות ועוד פלטת צלליות. שמה את כל מה שאספתי. שנה שעברה נעזרתי בדם המזויף הזה, וזה הדבר הכי נוח שיש בעולם. אז מי שצריך לתחפושת שתדעו שיש פה דם מזויף. לוקחת עוד קצת נצנצים. תקשיבו, הצלליות האלה הכי נוחות שיש בפורים, אפשר לעשות עם זה הכל. לקחתי כמה שיהיה לי מלא אופציות. וכמובן איך אפשר בלי צבע לפנים ולגוף. אני לוקחת כחול, את הצבע הזה, מייקאפ לבן, ויש פה עוד מלא ספריים עם צבעים לשיער. לקחתי ספרי צבע לשיער ושני מנמשים. אני יודע שיש לסקרה כל כך הרבה מבחר תכשיטים. אני לוקחת כמה דברים שיהיו לי לפורים. ועכשיו רויטלוש אורזת לי הכל. שימו לב לרויטל, היא שמה את הפאה, שתדעו שיש עוד מלא פאות. זו סתם אחת מהפאות. שירות VIP מה שקורה פה. הוצפו ללוקים מפחידים לפורים.